שלום לכולם, זה שוב אלי. היום אנחנו נדבר על פופקורן טיים, על איך להתקין אותו, מאיפה להתקין אותו, איך להגדיר אותו ומה האפשרויות שלנו. אז בואו נתחיל. זה המסך הקודי שלי. אני עובד על סטרימר וונדר, שזה אנדרואיד. אבל לפי דעתי זה גם בווינדוס יעבוד ההגדרות האלה, אבל רק לידיעתכם שזה אנדרואיד. לפני הכל, יש שתי אפשרויות כדי להתקין פופקורן טיים. יש את האפשרות הזאת, שאתה בא להרחבות, הולך להתקנת הרחבות, נכנס לקודי ישראל, לריפו של קודי ישראל, הולך להרחבות וידאו. ופה אתה מחפש פופקורן טיים, קודי פופקורן טיים. בואו נראה עוד שנייה, עד שיהיה לנו קודי. לי רשום פייג' שאני כבר התקנתי אותו לצורך העניין, אבל כדי שתבינו שאני באתי להתקין אותו מפה, לצורך הדוגמה, הוא לא נתן לי להתקין. מה שאני עשיתי, וזו האפשרות השנייה דרך אגב, היא פשוט לבוא, להוריד את הקובץ זיפ של פופקורן טיים, מהריפו של פופקורן טיים שכבר פורסם כמה פעמים בפורום, להיכנס להתקנה מקובץ זיפ, ללכת לפה, ולחפש את הזה של פופקורן טיים. זה סופר פה, למבדה, הנה קודי פופקורן טיים, ואז אתה לוחץ לו להתקין את הפופקורן טיים. ההרחבה מופעלת, וברגע שההרחבה מופעלת אנחנו חוזרים אחורה, הולכים להרחבות, הולכים להתקנת הרחבות. הנה יש לנו קודי פופקורן טיים, מפה נכנסים לפה להרחבות וידאו, מתקינים את ההרחבה מפה. אחרי שמתקינים את ההרחבה באים לפה להגדרות. פה אנחנו רוצים דקה אחת, פה בהגדרות אנחנו רוצים להגדיר בסאבטייטלס language, יש לנו פריוריטי בעדיפות ראשונה של סאבטייטלס, אנחנו רושמים היברו כדי שיהיה לנו תרגום בעברית. יורדים למטה, אני עשיתי תרגום אחד בעברית, יש לכם 3 אפשרויות כמובן. יורדים למטה, שנייה, פה לא עשיתי כלום, יפה. פה רואים שזה מסומן לנו כמו שאצלי רשום, כמובן. לאחר שמוודאים שפה, בג'נרל, יש לנו כתוביות בעברית בעדיפות ראשונה. באדוונס, זה מה שאמור להופיע באנדרואיד. אני לא יודע איך זה אמור עדיין להופיע בווינדוס, כי לא התקנתי זה על ווינדוס. אנחנו לוחצים אישור. אחרי שלחצנו אישור, אנחנו הולכים למסך הראשי, שנייה. אנחנו עכשיו הגענו למסך הראשי, כמו שאמרתי, הולכים לפופקורן טיים. אצלי זה מופיע במסך הראשי קיצור דרך, אבל מי שלא מופיע לו הקיצור דרך על המסך הראשי, יכול גם למצוא את זה בהרחבות. להיכנס להרחבות, הנה פה, נכנסים להרחבות מופעלות, הרחבות וידאו, והולכים למטה. אצלי פשוט המעטפת הזאת היא לא דרך פה, יש הרחבות גם על המסך הראשי. אז אני הולך להרחבות במסך הראשי, לצורך העניין אם אני רוצה הרחבות. הנה, מסך ההרחבות שלי, ופה אני רואה קודי פופקורן טיים,
אני לוחץ עליו. אני לוחץ עליו, שימו לב. בואו נלך סתם דומה על most popular. מה שהכי פופולרי. דקה אחת. שימו לב מה הוא עושה. הוא מתרגם את השמות של הסרטים לעברית. דקה אחת. יפה. שמתם לב. בואו ניקח, שימו לב. קינסמן, השירות החשאי, מופיע לנו פעמיים. לא להיבהל. יש לנו אחד ב-1080p, שזה איכות הסרט, ואחד 750. וגם נראה אותך אסיר, זה אותו הדבר. למשל בבית יש לנו 3 אפשרויות, שזה 1, 2, ובשלישית זה ה-3D.